למכין לי סנדוויץ' בשני שלבים. כאן יש לי לחמניה עם קצת חמאה, ותכף יהיה על זה גבינה. זה הולך לגריל, זה יהיה מוקרם ככה בצבע יפה. וכאן יהיה חביתה, ואז נחבר את זה ביחד. גבינת חמד מגורדת. זה כבר נכנס לגריל. לחמניה גם כן מוכנה, חביתה מוכנה. המנה שלי מוכנה. לחמניה קרנצ'ית בפנים ורכה בחוץ עם חביתה וגבינה וירקות כמובן. מתאבון לי. סוף הדרך. וואי וואי, איזה טעים. קרנצ'י בפנים, זה מוזר, לא רגיל כזה. בון אפטיט.